2020 הייתה שנה שבה הכל נדחה, התעכב. העת לא עצר לרגע. אף כל בנייה מסכמת את השנה הכי קשה, מאתגרת, מלאת השראה. תכננו וביצענו 20 פרויקטים בכל רחבי הארץ. פרויקט נמל הדרום אשדוד. קמפוס אינטל מובילאיי הר חוצבים ירושלים. פרויקט טהר עבור רכבת ישראל. פרויקט מגדל ארגמן בני ברק. פרויקט בית בלב ראשון לציון. הצלחנו בזכות עוצמה קבוצתית מנצחת ובזכותכם. מסכמים שנה. סיימנו את מסמיע, סיימנו את מבנה 92, התחלנו כמה עבודות, התרכזנו במובילאיי, מסרנו בנמל, המשכנו לעבוד בכל המרץ. מצאנו את כל הפתרונות הכי יצירתיים להמשיך לעבוד למרות הקורונה, ואני חושב שהתוצאות מראות את זה. הייחודיות שלנו היא הסינרגיה שלנו בתוך הקבוצה, כאשר אנחנו הקטר שמוביל את הפרויקטים, ויחד איתנו המערכות, הבקרה, התקש, ידענו להתמודד עם כל האתגרים ביחד. יש פה אנשים מדהימים, יש פה אנשים מסורים, ידעו למצוא את הפתרונות ולא להפסיק את העבודה לרגע. היעדים ל-2021. נתחיל בנושא של הבטיחות. אנחנו חייבים להמשיך את כל המאמץ שלנו ולהחזיר את העובדים שלנו הביתה. אנחנו חייבים לשפר את הרווחיות, לעמוד ביעדי האיכות שלנו, יעדי הלוז. ולא פחות חשוב זה הנושא של ההון האנושי. לפתח את האנשים, להגדיל את פעילות הרווחה, את הגיבוש, וליצור גאוות יחידה. בנימה אישית, אני מאמין שביחד נדע לעמוד בכל האתגרים. בהצלחה לכולם ובריאות. אפקון בנייה מקבוצת שלמה.